שלום לכם, צהריים טובים, זמן כנסת עכשיו, אנחנו בשעה של פוליטיקה ועדכונים בשאר אירועי היום. נמצאים איתי כאן באולפן שניים, עלי ביטון רוזן, שלום. ושלום עורך הדין יוסי פוקס, פרשננו לענייני משפט. אנחנו נצא רק רגע להפסקת פרסומות קצרה כדי לסדר עניינים טכניים ומיד חוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו אתם גם בטח שומעים אותנו יותר טוב. ואנחנו לעניינים הפוליטיים, חבר כנסת עופר שלח, שנחשב למקורבו של, הכי קרוב, של יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, קורא לקיים פריימריז פתוחים, והודיע שהוא התמודד על המקום הראשון ברשימה. הלל, יש חילוקי דעות, האם מדובר באיזשהו תאום ביניהם, ובניסיון להעיף אנשים שהם לא רוצים מהרשימה, או שבאמת עופר שלח קורא תיגר על יאיר לפיד, ואז זאת רעידת אדמה ביש עתיד. קודם כל, זאת סנונית ובהחלט בשורה, שסוף סוף יש איזשהו ניסיון לדמוקרטיה במפלגת יש עתיד. כזכור, יאיר לפיד לפני הבחירות האחרונות העביר בתקנון המפלגה, שעד הכנסת ה-25 כולל, הוא זה שיעמוד בראשות יש עתיד. אז הדבר בהחלט, אם הבקשה היא רצינית, ובסופו של דבר באמת תהיה לא איזשהו ספין פוליטי, כפי שתיארת, שיש איזושהי סברה כזאת, אז מדובר בשינוי בתקנון, שממש יאיר לפיד יוותר על מקומו, לפחות ינסה לוותר על מקומו. שמע, זה חברות של 30 שנים, הם הולכים יחד דרך ארוכה, מה אתה אומר, יוסי? אתה חושב שזה איזשהו ספין, או שבאמת יש פה... קשה לדעת, דבר אחד אני אומר, שלא זכורה לי מפלגה של איש אחד, קרי, כמו למשל ליברמן, שבו פתאום מישהו קורא תיגר על המנהיג. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים פה עכשיו על מפלגה ותיקה, ליכוד, עבודה, מבדל, שבה פתאום מישהו אחר קורא תיגר על מנהיג. לא. בקונספט זה מפלגה של אדם אחד. אבל האמת שבקונספט זאת מפלגה של שניים. כיוון שיאיר לפיד בלי עופר שלח, בלי המסרים שלו ובלי הרוח שהוא התווה, זה לא אותו יאיר לפיד שאנחנו מכירים. אני אישית חושב אחרת אגב, שלפיד, הקו שהוא הלך בו כל הזמן, זה מרכז המפה הפוליטית. במובן הזה שבכל דבר הוא ניסה לומר את מה שהוא חושב שהעם רוצה לשמוע. ועופר שלח זה איש שמאל מובהק. נכון, בזכותו אני אומר, אבל הוא סחב אותו שמאלה. לא, אני אומר ברצינות. הוא קריזמטי, הוא רהוט, אבל הוא איש שמאל מובהק. לגמרי. ואז במקרה כזה, שנאמר שהוא ייקח את רשות יש עתיד, אין לי מושג, זה יעלה לי יודע יותר מני מה הסיכויים שם. אם יש תרחיש כזה, הוא בעצם קובר את מפלגת המרכז של יאיר לפיד. זה ברור. אני אגיב לדברים, זה באמת נכון מה שאתה אומר. אני רק חולק, אני לא חושב שעופר שלח הוא קריזמטי, אני חושב שברמה האדמיניסטרטיבית, הניהולית בתוך יש עתיד, הוא באמת מצליח לעזור שם ליאיר לפיד, לנהל בצורה פוליטית אולי נכונה את המפלגה. הוא מבחינה מה שהוא מביא ואת את התפיסה של הציבור בפני מפלגת יש עתיד, זה משהו שפחות יאיר לפיד היה רוצה אותו כרגע, זה משהו שהוא כרגע רוצה אף להצטער ימינה יותר, ובאמת שלח מושך שמאלה. הוא לא יהיה יושב ראש מפלגת יש עתיד, מי זה שלח, בוודאות. לא יצליח בוודאות. למרות השאלה... שאני רואה תגובה של אליזה לוי, למשל, חברת יש עתיד לשעבר, חברת כנסת של יש עתיד לשעבר, שאמרה, כל הכבוד לך שלח, הבטחת ואכן אתה עושה, אתה עומד במילה שלך, כשזה נראה שכאילו הצטברו שם מתחים אמיתיים כנגד יושב ראש המפלגה. אחד משני דברים, או ששלח החליט לצאת לדרך עצמאית, והוא רוצה בעצם שיהיה לו איזושהי סיבה, שיאיר לפיד יגיד לו, אני לא מוכן להתמודד ממך, אבל יגיד, אתה לא מוכן, אני יוצא להקים מפלגה עצמאית, אני חושב שאף אחד לא ייתן לו יותר מרבע מנדט,
ומהצד השני, או שהוא רוצה בעצם לבצר את מעמדו ואת כוחו לקראת הבחירות הבאות, לא לשכוח גם עליזה לביא, גם עדי קול, וגם עוד שורה של אנשים שהיו ביש עתיד לשעבר, חוסלו פוליטית עקב קריאת תיגר על המנהיג. ועוד אישה בת הציונות הדתית שיוצאת כנגד המנהיג המפלגה שלה, זאת שולי מועלם, שהיום הודיעה שהיא מצטרפת לליכוד, ושהליכוד היום זה הבית האמיתי של בני הציונות הדתית. הופתעת? אני לא הופתעתי מהסיבה הפשוטה שלצערי היום, ואת זה אומרים בני הציונות הדתית, אין להם באמת מנהיגות אמיתית בתוך כנסת ישראל. והדבר הזה מעיד על פשוט על דבר אחד מסוים. רגע, זה עדיף. משפט שהוא מורכב. אני לא בטוחה שזה מה שאומרים בני הציונות הדתית, שאין להם מנהיגות בכנסת. השאלה היא עד כמה בני הציונות הדתית הצביעו עבור המפלגה שנחשבת, מייצגת את הציונות הדתית, וזה ראינו שלא קרה כבר כמה מערכות בחירות. כן, אני רוצה למילה אחת על זה. אני סבור שאני מניח שעלה להתכוון לכך שמבחינת המשקל הפוליטי, אין היום בכנסת למה שהיה פעם המפד"ל, למפלגה של הציבור הדתי ולאומי, הרבה מנדטים, אין להם כמעט בכלל, בייחוד שראשי ימינה, שקד בנט, רחוקים מלהיות מייצגים את הציבור הדתי לאומי. מפד"ל מיקי. לא, שקד היא חילונית, ובנט הוא מה שנקרא בצד הכי לייטי של הציבור, שזה ודאי חלק מהציבור, אבל בזה אני חושב שאתה צודק. יחד עם זאת, צריך לומר שיש המון כיפות סרוגות בכנסת. אני אומר כיפות סרוגות, גם ביש עתיד, בכל המפלגות. אני צריך לומר שבאמת מה שקרה, אולי זה תהליך, שבמקום שהציבור הדתי-לאומי רוצה מסגרת פוליטית מגזרית, הוא מעדיף להיות חלק מהמפלגות הגדולות. אגב, כמו שהמהפכה של המכינות הקדם צבאיות, מה הייתה המהפכה מול ההסדר ההיסטורי? שהם במקום לעשות מחלקות נפרדות רוצים ופלוגות, להיות חלק. הם נכנסו לוחמים יחידים בתוך כל היחידות המובחרות, ואנחנו רואים היום, 50% מהפיקוד הזוטר בצהל הם בני הציונות הדתית. יכול להיות שנראה בכנסת יום אחד 50% מנציגי הציבור. אז עכשיו בואו נעשה גילוי נאות שצריך להגיד, שאני התמודדתי לכנסת ברשימת ימינה, ואני יכולה להגיד לכם שמה שיתריד מאוד מאוד את הבוחרים בכל מקום שאליו הגעתי, זה מי ידאג לתשלומים לישיבות ולמכינות, ומי ידאג לדברים שהם כן מגזרים, אז להיפטר מה... רצון שכן יהיה... שאלה מה משקל אלה שאמרו לך שזה חשוב להם? לעומת אלה שמצביעים בסוף. לא גדול, כי אם בחרו, למשל, נאמר בליכוד, 8 מנדטים של הציבור הדתי-לאומי, לפי כל מיני עומדנים, ובבית היהודי... כנראה זה לא כל כך חשוב להם. בעצם בחרו הרבה פחות. אוקיי, בואו נשמע את בנט היום, שבאמת התחיל לצחצח חרבות בכנס בשבע, הנה. ולצערי, ראש הממשלה בחר בזמנו לא להעביר את זה למשרד הביטחון, ולא להעביר את האחריות הכוללת לצהל, כמו שביקשתי פעם אחרי פעם, גם בישיבות וגם ציבורית, זו הייתה שגיאה חמורה מאוד של ראש הממשלה. לו היה מעביר את זה אז, לא היינו מגיעים לזה, ואני חושב שבהחלט, אני מניח שגם שיקולים פוליטיים היו שם, וזה לא בסדר. לך שיהיו בחירות, האמן לי, אני אגיד בצורה... אתה תעשה את זה? אני אגיד בצורה הכי ברורה... זה הכיוון? אני אגיד בצורה הכי ברורה מי צריך להנהיג את מדינת ישראל. אני לא מבטיח לך. אני חושב שנתניהו עשה הרבה דברים טובים. אני חושב שראשו כבר לא בקורונה, לא בכלכלה, לא בניהול ענייני המדינה. אני אומר פה דבר מאוד משמעותי. אלא מה, במשפט שלו? כן, בצרכים. אתה רואה את זה. אין לו קשב. ולצערי, ראש הממשלה... תוכנית אמריקאית עכשיו היו שומעים תקליט כזה של... נכון? כזה. נכנס ב-200 קמ"ש. אם בנט, שעכשיו תוקף את נתניהו על כך שהוא לא העביר את הטיפול בנושא הקורונה למשרד הביטחון, היה הופך להיות שר הבריאות, הוא היה מדבר אחרת? אני חושב שכן, וזה משהו שהוא כל הזמן חוזר על עצמו, שבסופו של דבר היום הממשלה פועלת פחות טוב ממה שהיא פעלה, שהייתה ממשלת מעבר, שבנט וחבריו היו נמצאים בה. אבל אני חייב להגיד דבר אחד. בתפיסה של נפתלי בנט, איך צריך להתמודד עם הקורונה, הוא צודק. אנחנו מדברים פה באולפן הזה הרבה על כך שאין מה לעשות, וצריך לטפל בקורונה בצורה יותר רדיקלית, לרבות לעשות סגר של שבועיים שלוש, וזה משהו שנפתלי בנט אומר אותו. יחד עם זאת, זה שהיום הוא מבקר את נתניהו, וזה שהוא לא מוכן להגיד שהוא יתמוך בבחירות הבאות, וזה שהיום חברת מפלגתו אומרת, בנט צריך להכריז על עצמו כמועמד לראשות ממשלה, וגם מתן כהנא אמר את זה, וגם סמוטריץ',
והוא בעצם עושה איזשהו מהלך, נקרא לו ליברמני, לשבת על הגדר, להגיד, אני עדיין לא יודע במי אני תומך, אני לא יודע ימין, שמאל, קדימה, אחורה. הדבר הזה בסופו של דבר מחזק אותו בסקרים, ביום הבוחר כמעט בוודאות יפגע בו, ובנט על זה צריך להיות קשוב. כי אם נתניהו כבר כמה וכמה פעמים אמר לו, בוא תצטרף לקואליציה, ובנט מסרב ללא תירוץ מוצדק, בסופו של דבר, אני לא בטוח כמה אומר, לא, אבל הוא אומר מצידו, נתניהו שמה לנו פס בעצם בשפה עממית, אנחנו, הוא לא באמת ישב איתנו, הוא לא באמת נתן לנו את מה שביקשנו, זה לא היה רציני המסע ומתן. בוא נגיד שיש... מסע ומתן חדש. בוא נגיד ששני הצדדים פה כנראה לא מעוניינים באיזשהו חיבור. אפשר להוסיף עוד הערה אחת, תראו, בעיניי, לכל הדעות, נפתלי בנט פוליטיקאי מוכשר, וכל אחד בימין היה רוצה לראות אותו בשדרת ההנהגה של המדינה. הנקודה היא שהוא נמצא במה שהאמריקאים אומרים catch 22. אין לו כלי תחבורה פוליטי שיוביל אותו לראשות הממשלה. אני השתמשתי בדימוי... כל עוד נתניהו נמצא? לא, לא, לא. כלי תחבורה פוליטי, אני אסביר. אוקיי. אני אסביר. הליכוד היא מפלגת שלטון במבנה שלה, בשיטת הבחירות, גם להיות חבר בה וגם להריץ. היא מפלגת שלטון. עכשיו, הוא ניסה להריץ את הימין החדש כמשהו ניסיוני, שיהיה איזה מפלגת שלטון חלופית, וכשל. כן. הוא הבין בעצם למפרע, אחרי בחירות מועד ב', שהוא חייב את התשתית של הציונות הדתית כדי לעבור את אחוז החסימה. ברגע שהוא נשאר עם, אני, כמובן, אני בן הציונות הדתית, אז הציבור חשוב מאוד, אבל מבחינה פוליטית, ברגע שהוא ממשיך להישאר עם הריחיים על צווארו, שכולל החרדלים שמציגים את סמוטריץ', כן. הוא לא יגיע, בסוף, בין הסקרים למציאות יהיה פער גדול מאוד. כל אחד מבין ששקד ובנט היו רוצים להיות בליכוד. כן. הבעיה שבינם לבין נתניהו, בגלל מה שעבר ביניהם כבר לפני שנים, הדבר הזה בלתי אפשרי. כל מה שאנחנו רואים, כל המאבקי כיפופי ידיים בין בנט, שקד ונתניהו, נוגעים לבעיה אישית ביניהם, שבגללם הם לא בליכוד. כל אחד מבין שהם היו מחר בבוקר עושים את מה ששולי מועלם עשתה היום. כן. או אתמול כבר. ראיתי הודעה היום של ניר אורבך, מזכ"ל מפלגת הבית היהודי, שאמר לשולי מועלם משהו כמו, אני לא זוכרת בדיוק, בהצלחה, אבל עוד לא בשלה שעה, עוד לא, זה היה מעניין. טוב, אנחנו לעניין הבא, בהמשך ליחסי הנורמליזציה עם איחוד האמירויות, יש בשורה חדשה, סעודיה תאפשר לטיסות בין ישראל לאמירויות לעבור מעל שטחה, זה קרה אחרי בקשה רשמית של איחוד האמירויות, לאפשר את הטיסה בשטחה האווירי בקביעות, ובכך בעצם לקדם את הסכם קשרי התעופה בין המדינות. נשמע דברים שאמר היום ראש הממשלה נתניהו. במשך שנים אני עובד לפתוח את השמיים של ישראל מזרח. בשורה גדולה הייתה לפני שנתיים וחצי, כשחברת התעופה של אייר אינדיה קיבלה אישור לטוס ישירות לישראל. ועכשיו פריצת דרך נוספת, ענקית. מטוסים ישראלים ומטוסים של כל המדינות יוכלו לטוס ישירות מישראל לאבו דאבי, לדובאי בחזרה. זה יוזיל את הטיסות, זה יקצר את הזמן, זה יפתח תיירות אדירה, זה יפתח את הכלכלה שלנו, וזה יעשה עוד דבר. זה יפתח את המזרח. כשאתם טסים לתאילנד או לכל מקום אחר באסיה, זה יגלח שעות ומחירים. בשורה ענקית. לכם, אזרחי ישראל, אלה פירות השלום של שלום אמת. אני רוצה להודות לג'רד קושנר ולשייך מוחמד בן זייד על התרומה החשובה הזאת של היום. יהיו עוד הרבה בשורות טובות. הודיה קריש חזוני, כתבת המדינית של מקור ראשון, מצטרפת אלינו עכשיו. שלום הודיה. שלום זרה. טוב, אז נתניהו באמת ככה בגל שהוא קוצר את הפירות. והוא לא מתכוון שזה יחמוק מעינינו. חד משמעית, אבל באמת אין מה לומר. זה, התהליך הזה של נורמליזציה מתקדם בקצב מאוד מרשים. רק לפני שבועיים וחצי בעצם יצאה הודעה מפתיעה שהעניין הופך להיות רשמי. כבר השבוע הייתה שם משלחת אזרחית. דנו שם מנכלים של משרדים בכל מיני נושאים. וכולם אומרים שבאמת זה הולך ככה ומתקדם, וכולם קיבלו את הרושם מהאמירתים. שהם רוצים שזה יתקדם בקצב מהיר. גם לגבי עניין הפיצוי של התעופה, באמת המטוס, המטוס אל על שפס לשם ביום שני, היה לו משלחת ישראלית ואמריקאית. ולכן זה ברור, זאת אומרת, גם האישור התקבל סופית יום לפני, שלאמריקאים ברור שהם יאפשרו לטוס בשטח האווירי הסעודי, אבל גם כשהמשלחת חזרה אתמול, והאמריקאים לא היו עליה כי הם נשארו במפרץ, והייתה רק משלחת ישראלית, הם חזרו מעל
מעל סעודיה, שזה באמת מאוד מקצר את הנתיב, זה הופך אותו ככה לשלוש שעות במקום לשמונה שעות. כן. מה שקורה באמת זה שכשראש הממשלה מדבר על טיסת מזרחה, אז זה לא שעכשיו טיסת אל על להודו תוכל לעבור מעל סעודיה, אלא הטיסות לאיחוד. זאת אומרת שמי שרוצה לעשות קונקשן להודו, לתאילנד, דרך איחוד האמירויות, זה יכול להיות הרבה יותר קצר. האמת, אני חוששת בשביל אלעל, ברגע ששדה תעופה באיחוד האמירויות יהיה כל כך פופולרי, ואלעל לא יוכלו לטוס מעל סעודיה, זה יכול להיות מעניין מה יקרה לחברה הזאת. לא, אז עכשיו כן יוכלו, אלעל לאיחוד האמירויות תוכל לטוס מעל סעודיה. לא, אבל הם לא יוכלו לטוס... אמירתים. נכון, אבל לא ישירות להודו, נכון. זה נכון, וגם עכשיו אלעל די במצב לא טוב גם ככה, אז... כן, היה מאוד חשוב לשר החוץ של הממלכה לומר שזה לא מעיד על שינוי בעמדתה של ריאד ביחס לסוגיה הפלסטינית. נכון, בגלל שאי אפשר להתעלם פה מהעניין הפלסטיני. יש פה גם איזשהו עניין שם הפנים מפרצי, שהאיחוד האמירויות כאילו עשתה צעד הראשון, ולא סעודיה, וככה אם כן התייעצו, לא התייעצו איתם, אבל הם כולם, קודם כל יש... בואי, אנחנו מאוד נחמד לדבר על שלום תמורת שלום והכל פה על שולחן, אבל יש פה את המחיר שכל נושא הריבונות בתוכנית שלום האמריקאית נכנס פה להקפאה עמוקה מאוד. כן. זה חד משמעית, את זה כל הצדדים אומרים בגלוי. ויש פה, האמירתים מאוד מאוד רוצים להתקדם ומאוד רוצים לרוץ עם זה הלאה, אבל גם אצלם חיים בין 300 ל-400 אלף פלסטינים אצלם בממלכה. הסעודים בכלל מחזיקים את העתיק ככה של העניין המוסלמי והר הבית, והעניין הפלסטיני לא, יש... הוא לא ירד מסדר היום. הוא לא ירד לגמרי מסדר היום. ברור, הם גם באמת מחויבים, זה כמו שאנחנו נחמם יחסים עם ירדן, וכל הזמן מלמטה יגידו אבל, אבל, ולכן... נכון, יותר מזה, ירצו את הציבור. זהו, משפט ככה האחרון, ממש לפני שהעיתונאים הישראלים אמרו משם אתמול, היה להם תדרוך עם בכיר באמירויות, והוא אמר להם שבהחלט העניין הזה של שהם קיבלו ביטחונות מישראל ומארצות הברית, שהעניין של ההקפאה הוא כרגע לא על סדר היום. כן, ואז הם נשאלו, מה קורה, במידה וישראל כן תחיל ריבונות, האם זה יעצור את הנורמליזציה עם האמירויות, והוא עונה ככה כלאחר פעם, אמר, לא, זה לא יעצור, וכולם ככה אמרו, וואו. אבל מהר מאוד בא בכיר ממנו ותיקן ואמר שלא, כן. וזה פשוט, וישראל התחייבה, וזה כרגע לא על השולחן. בוא נאמר כך, החומה הפסיכולוגית שעליה דיבר נתניהו לפני 25 שנים בספר שהוא כתב, כן נשברה. כלומר, הרעיון הזה שכל מדינות ערב מחויבות רק לסוגיה הפלסטינית ולא יכולות להתקדם ביחסים עם מדינת ישראל בגללם, זה כן נשבר. איך זה עוד יתקדם? אנחנו עוד נראה. תודה רבה לך, הודיה קריש חזוני. תודה, שרה. ואנחנו לעניין הבא, הבוקר פיגוע דריסה בצומת תפוח, שוטר וחייל נפצעו באורח קל כאשר הם נתנו דוחות חנייה, רכב סטה לכיוונם. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, שלום. אז מה אנחנו יכולים לומר על התחקיר עד עכשיו? קודם כל, לפי התחקיר הראשוני, מדובר בפיגוע על רקע יחידאי. כלומר, לא משהו מתוכנן, משהו של מישהו אחד. לא שזה מוריד מסדר היום את האחריות ואת החשיבות. חוליה מאורגנת בשטח, אלא מחבל שמחליט ביודעין לדרוס חיילים ושוטרים. הציר הזה, הכביש הזה, הצומת הזו, צומת תפוח, תמיד מאופיין הצומת הזה בכל מיני תרחישים כאלו ואחרים. ראינו וחווינו שם הרבה מאוד פיגועים. הבוקר הזה מגיע מחבל תושב שכם לכיוון הצומת הזה, כאשר הוא מבחין בניידת משטרה, שכפי שאמרת, רושמת דוחות לנהגים, הוא מאיץ את כלי רכבו, דורס את אחד השוטרים, פוגע בו. חייל נוסף שהיה שם במקום נפגע גם הוא, ולמעשה כוחות ביטחון שהם מוצבים שם בכיכר הזו, בצומת הזה, בכמה וכמה נקודות, יורים במחבל, פוצעים אותו באורח בינוני עד קשה, ומנטרלים אותו. כאשר אתה מנסה ללמוד האם מדובר על קודם כל פעולה חידאי, מאוד מאוד מהירה וטובה של כוחות הביטחון שהיו נכון. באזור. נכון, כפי שאמרתי, אני חושב שהצומת הזה, הצומת תפוח, מאוד מאוד ידועה בפיגועים, ולכן ההכשרה של הלוחמים
גם של לוחמי משמר הגבול, גם של החיילים שמצטרפים אליהם, נעשה החיילים שם הם תוספת. זו נקודה שמאוישת דרך קבע על ידי לוחמים של משמר הגבול, מאוד מיומנים בשטח הזה, מאוד דרוכים, ובייחוד בשעה 8 בבוקר, 8 ו-5 בבוקר, הדריכות הייתה בשיאה, והתשובה והתגובה הייתה בהחלט מהירה ונכונה. כן, ואני חוזרת על הדברים שאמרת, גם אם כוחות הביטחון מגדירים את הפיגוע הזה כפיגוע יחידאי, אנחנו סבנו מרורים מפיגועים כאלה, לא הופך את זה לבאמת חמור פחות. נדבר על תקרית חריגה באילת. כן, בשני הדברים האלה, בשני המקרים מדובר באדם בודד. במקרה של אילת, שחיין, צריך לומר, שחיין טוב, שוחה מחוף עקבה לחוף אילת, לשמורת האלמוגים בדרומה של אילת. שם מבחינים בו לוחמי משמר הים כבר מלכתחילה, כבר קשור את קו הגבול בין ישראל לירדן, ואז פקחים של רשות הטבע והגנים, שנמצאים שם בגזרה הזאת, עוצרים את אותו אדם, מעבירים אותו מיד, צוברים את השטח, מכריזים עליו כאירוע ביטחוני לא ברור, כמו שחווינו במקומות אחרים, כמו בצפון בשבוע שעבר, ואז במהירות מגיעים כוחות משטרה, לאחר מכן גם כוחות של הצבא. מה הוא עשה שם? מתברר שהאירוע אירוע אישי, החליט לעבור לישראל, לבחון את יכולות ההגנה של פקחי שמורת האלמוגים, אולי לגנוב כמה אלמוגים, אבל זה לא האירוע על רקע לאומני. לשחות עם לוויתנים באילת, מה הוא כבר ביקש? למה לא נותנים להם? נכון. אוקיי, קובי פינקלן. לשחות עם דולפינים שם, זה הרבה כסף עולה. נכון, אמרתי לוויתנים, דולפינים. תודה רבה, קובי. נכון. להתראות. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם. יוסי, רציתי לדבר איתך על פרשייה שהתחלנו לעקוב אחריה כבר אתמול. הבוקר פרקליטי הזוג אלוביץ' מגישים בעצם, מגיבים לבית המשפט בעניין הטענה שחלקים מהתמלול ביחס לחקירה של אלוביץ' נמחקו. וכרגע איפה זה עומד? טוב, ראשית, הבקשה של פרקליטי אלוביץ' זה תמלול מחדש של כל ההקלטות שעברו אליהם. והבקשה מוצדקת, כי צריך להבין שבמשפט פלילי, בטח עם היקף חומר ראייתי כמו שיש במשפט נתניהו, עורכי הדין אין את הזמן לעבור על כל ההקלטות, זה אלפי שעות הקלטות. התמליל הוא הכלי הראייתי שאיתו עושים שימוש. ולכן, כשהפרקליטות מעבירה תמליל שבו היא חתכה חלק מהותי מחקירה, וחלק שאגב הוא גם עבירה פלילית, אז אי אפשר להסביר את זה באיזה טעות, בשגגה וכו'. ולכן אני חושב שגם ראינו את זה גם בהחלטה קודמת של השופטת, שהתייחסה לזה בחומרה רבה. כן. האם באמת יחייבו אותם לתמלל מחדש את כל ההקלטות, כן או לא, אני לא יודע. דבר אחד בטוח, הדבר שהפרקליטות עשה גובל בשיבוש ראיות. משום שבהתחלה היא בכלל הגיבה ואמרה, אנחנו לא בודקים עם התמלילים מדויקים. יש הקלטות, העברנו להם את ההקלטות, וזה הכל. מי שהתברר של הפרקליטות יש אצלה תמליל מתוקן, אז היא הייתה צריכה פתאום להסביר איך יכול להיות. זה לגמרי שיבוש הליכי משפט. נכון, אז הם אומרים, אז שאלו אותם, איך יכול להיות שמה שיש לכם אין לסנגורים? המהות של עולם המשפט הפלילי, זה שהחומר הראייתי שיש בידי התובעת יש בידי הסנגור. אז אמרו, לא, זה ניירות פנימיים שלנו. הם שיבצו את הפרוטוקול, ואמרו, לא, זה לצרכים פנימיים. אז בוא ניתן דוגמה למילה שנמחקה. לא, הסיפור בעיקר זה מה שנמחק כל הזמן, זה השם של עורך דין ג'אק. בדיוק. שזה בדיוק היה מהות התרגיל חקירה, שאומרים תרגיל חקירה, זו עבירה. בעצם הם אמרו, כאילו כל הזמן יש איזה משפט שלא נגמר. למשל, תגיד לו שעורך הדין 3 נקודות. עורך הדין 3 נקודות. לא, זה ברור. בסוף ההמשך זה עורך הדין ג'אק. כן. וראינו את תגובת הפרקליטות שיצאה בשצף קצף. מה לעשות? הפרקליטות נתפסה בכלכלתה. כן. ולשק אין רגליים, ועכשיו היא הולכת ומסתבכת. דבר אחד בטוח, שבית המשפט לא יאפשר מצב שבו אין לסנגורים את החומר שיש. כן, לתניה. הנה, אנחנו רואים עכשיו פוסט של אלי ציפורי, שבעצם הראה את הדברים ש... כן, הנה, הדוגמה הקלאסית זה שפה כתוב, אני יודע,
ובכלל לא יודעים על מה מדובר. תשאירו את הפוסט רגע על כל המסך, הנה אנחנו גם יכולים לראות. כן, שיש שלב בחקירה שהחוקרת שואלת, ואז אור מתחיל לענות, אני יודע ש... ופה זה נגמר, ובתמליל המקורי, הוא אומר, אני יודע שעורכי הדין שלי דיברו עם ז'אק חן וכו' וכו'. אז אנחנו יודעים פה שזה, למה זה חסר? זה לא מקרי בכלל, וצריך לומר את זה. היה פה ניסיון לסחוט את משפחת אלוביץ' ולהביא אותם למצב שהם יהיו עדי מדינה. וזה דבר שהפרקליטות עומדת על שתי רגלי האחוריות, אבל אנחנו מצפים שגם אם התיק הזה ראוע מבחינה משפטית, וזה המצב שלו, מלכתחילה התיק הזה היה בעייתי, כי לא ברור מה נתניהו נתן שהרגולטור לא אישר כבר, ולא ברור מה הוא קיבל באתר וואלה, אבל לא ייתכן שבגלל שהתיק ראוע, הפרקליטות מנסה לעשות דברים בלתי חוקיים פה, כדי לשפר את מצבה בתיק. טוב, אז זה הניסיונות של הפרקליטות, לשפר את מצבה. גם בתי המשפט לא כל כך נקיים בעניין הזה, בניסיונות שלהם לשפר את מצבם. ועכשיו דוברות בתי המשפט בעצם פעלה כדי למחוק פוסטים ופרסומים ברשת שתוקפים את בתי המשפט. אגב, לא תוקפים באופן בוטה, אלא פשוט מבקרים. אלא כתבות ביקורתיות. אני אומר לך מדוע, הרי זה נראה... רק קודם כל תסביר מה בעצם הם עשו. לא, הם עשו מה שהדוברות פנתה לגוגל, כי אנחנו יודעים שיש אפשרות, גם אדם פרטי יכול לפנות לגוגל ולומר, תשמע, יש כתבות מכפישות עליי, ואני מבקש למחוק את זה, גוגל שוקלת, בודקת וכולי, הדבר הזה אפשרי. אבל לגבי אדם פרטי אנחנו מבינים, אבל מה קורה? כי אני צריך להבין שהדבר הזה לא תמים בכלל. הציבור אולי לא מודע לכך שבכל שנה מוגשות לבתי המשפט תביעות ייצוגיות נגד גוגל. על זה שמערך הגדול, והם שולטים, נכנסים לנו כל... וזה מגיע לבתי המשפט, בסוף זה מגיע גם לעליון. אז מה קורה פה? אם עכשיו גוגל תענה לבקשה ותסיר את הכתבות הביקורתיות, מחר שיגישו עוד תביעה ייצוגית נגד גוגל, אולי בית משפט יהיה מה שנקרא משוחד, ויגלגל את התביעות נגדם מכל המדרגות. אז כשמדברים על תן וכך של נתניהו, שתופרים לו תיק פלילי שרוצה לחסל לו את הקריירה, אז פתאום אנחנו רואים שגם בתי המשפט... תלו קורה מבין אליכם. בדיוק, תלו קורה. בתי המשפט גם... יוסי פוקס, תודה רבה. אנחנו לענייני הקורונה, אתמול הובחנו יותר מ-2,000 נדבקים חדשים בנגיף, נתון C ביממה אחת מאז התפרצה המגפה בישראל. מצטרף אלינו עכשיו יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. שלום יאיר. יאיר טוב שר, שלום. אנחנו כבר לא כל כך מתרגשים מהמספרים וכל פעם נתוני C. ויחד עם זה יש שערה, אולי שערה זוטה, סביב ההוראה של הרב קניבסקי, שבעצם מה מאפשרת לתלמידים? האמת שאני בכלל לא בטוח שמדובר בסער הזאת. האירועים היום מאוד מאוד מדהיגים אותי. אני חושב שזו אולי היום הראשון מאז פרצה המגפה שבאמת ההתמודדות שלנו מול הקורונה מוטלת בספק. וזה בעצם כי כל ההתמודדות מול קורונה נשענת על שיתוף פעולה בין הציבור לבין מערכת הבריאות. הציבור חייב להישמר, הציבור חייב להיבדק לקורונה, הציבור חייב לעטות את המסכה ולשמור על הכללים, ובתמורה נקבל העתה או הפחתה או כמעט העלמות של מקרי ההדבקה. ומה שאנחנו קוראים באירועים ימים האחרונים, ולא מאוד מפתיע. פתחנו את אלף אלול, כבר אנחנו רואים לא מהדיווחים על מאות בחורי ישיבות, בישיבות החרדיות שנדבקים בקורונה וגם עלולים להדביק הלאה, ואנחנו שומעים את האמירה של הרב קניבסקי, לא ברור בשם מי חיבן אותו, מי דריך אותו, בשם מי זה בא, אבל הוא אומר לא להיבדק בישיבות, חלק מהישיבות בבני ברק, לא להיבדק שוב לקורונה. אנחנו רואים את המתקפה מאוד מאוד קשה ששומעים היום על פרופסור רוני גמזו בכלל הציבור החרדי, גם על רקע אירועים של אומן וגם על רקע הערים האדומות בתחלואה הנרחבת מאוד בחברה החרדית, ובכלל, דווקא בשתי החברות הכי מוחלשות אולי לכאורה, 28% מחולי הקורונה החדשים מגיעים מהחברה הערבית, 22% מחולי הקורונה החדשים מגיעים מהחברה החרדית. אלו שתי חברות שלא מחוברות לתקשורת ולא מחוברות אולי להווי ולמדורת השבט הכללית, ומכאן גם כנראה מגיע הזלזול בהנחיות. אני חושבת שזה דבר אחר, יאיר. יש פה בעיניי משבר אמון, שנבע ממדיניות של איפה ואיפה. אני ראיינתי כאן אתמול את דוקטור גילי רגב מבית החולים שיבא, שיצאה באמת בקריאה לכך שהמצב מאוד מאוד מסוכן ואסור לפתוח וכולי וכולי, וכמה אסור שיהיו תפילות וכמה היא מודאגת מהחגים ומהטיסות. ואז כששאלתי אותה על הפגנות, אז היא אמרה במילים שלי, דמוקרטיה זה דבר ששווה גם לקחת סיכון בשבילו. אז כשזאת הגישה של הרבה מאוד גם אנשים בתוך קובע המדיניות ובמשרד הבריאות,
נוצר כאן משבר אמון, וכשיש משבר אמון, אז כל אחד מבין מה שהוא מבין. כן, אבל בכלל, כל הקורונה, הרי הבעיה שלנו גדולה היא בעיקר בעיה פוליטית, כי הקורונה לא מצליחה להיות מנוהלת מבחינה פוליטית, וגם הסיפור של בלפור זה סיפור פוליטי, וגם הספין הזה, כן, זה ספין שמשרת את כל הצדדים, גם את מתנגדי הסגר, גם את בעד הסגר, גם כמובן את בלפור זה משרת, את הליכוד ואת ראש הממשלה נתניהו, לבוא ולומר, לא ייתכן שלחרדים יהיה אסור מה של המפגינים מותר. בוודאי שההפגנות הללו לא נוחות, הן לא מבשרות טובות, אבל אין מה לעשות. אני אגיד את זה בצורה מאוד מאוד לא נעימה ולא יפה, הקורונה מאוד מאוד אוהבת חרדים וערבים, אלו שתי אוכלוסיות מאוד מאוד משפחתיות, מאוד מאוד חמולתיות, מאוד מאוד צפופות, ושם היא מתפרצת בהפגנה אחת, ברוע נפודתי של הפגנה, עם אנשים מתחלפים שמגיעים לאיזשהו מקום, אולי לשעתיים, שלוש, הרוב שומרים על מסכות, זה לא אירוע משמעותי כמו להתכנס בבתי כנסת בהמוניהם, זה לא כמו להתכנס בבניינים ולא לשמור על ריחוק ולא לשמור על מסכות, כמו שאנחנו רואים גם בחברה הערבית וגם בחברה החרדית. בוודאי שהיה מוטב לו בלפור, לא היינו רואים את התמונות הללו, ולו בגלל התחושות שאת מתארת ונשמעות היטב בציבור, אבל אני חושב שאנחנו פשוט מנסים להתכחש לעובדה שבקרב האוכלוסיות הללו, המציאות הרבה יותר מורכבת, זאת אומרת, הרבה יותר נדרשת שם הקפדה מאשר בבלפור. נכון, גם האפשרות לבודד חולה בתוך משפחה היא הרבה יותר מורכבת ומסובכת, ואז מכפלת ההדבקות היא הרבה יותר גדולה, וגם את זה צריך לומר. טוב, אנחנו כנראה עוד נדבר לא פעם. כן, יאיר, לסיום. גם המצב היום יותר מדהיג מזה שאנחנו רואים שיותר ויותר אנשים כבר לא רוצים ללכת להיבדק. זאת אומרת, ברגע שאנשים חולי קורונה לא ייבדקו וימשיכו בשגרת חיים כרגיל, אין פתרון. נכון, וההוראה הזאת שהגיעה בישיבה אמרה, ממילא הם צעירים, הם יהיו ביחד כל הזמן, הם יכלו וזה יעבור להם, אבל אנחנו יודעים שלא תמיד חולים וזה עובר, גם לא אצל צעירים. יאיר קראוס, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבות. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ומצטרף אלינו עכשיו ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים. שלום, ערב טוב. ואז הביקורת על ההסכם הרגיעה, מה זה אומר בעצם? נכון, ביקורת הוא בעיקר מהרחוב העזתי, אבל גם גורמים בתוך החמאס, מבקרים את יחיא סינואר, מי שיוביל את כל המסע ומתן האחרון, את המאמץ, משום שההישגים בסופו של דבר רחוקים מאוד מהדרישה המופרזת של החמאס, ולכן שואלים היום ברחוב העזתי, במה הועלתם לנו? לתוך זה משתרבבים לא מעט מאבקי כוח. הרי את ההסכם, כפי הנראה, קיבל איסמעיל הנייה, ראש החמאס, יחד עם הממשל הקטרי, באופן שזה נכפה לחלוטין על יחיא סינואר. היום שואלים ברצועה למה לכפות על סינואר הסכם בניגוד לרצונו, התשובה נעוצה בכך שזה יבלום את יחיא סינואר במרוץ לבחירות בסוף השנה. אני קצת מתפלט שאתה אומר שבשטח ברחוב מתנגדים, כי לפחות איך שאני רואה את זה, לציבור, לאזרחים, יש את האינטרס הכי גדול שתהיה רגיעה ושהם יוכלו לקבל את כל ההטבות האזרחיות. ודווקא משום כך שואלים את סינואר, למה היה צריך ללכת במשך שלושה שבועות ומעלה להסלמה מול ישראל שעלתה לנו? אז אולי על זה הביקורת, לא דווקא על הרגיעה. אז משום שלא הבאתם את ההישגים אל מה שהתחייבתם, ושוב אנחנו תושבי עזה נאלצים לשלם מחיר שווא. ההישג היחיד שחמאס יכולה לזקוף לזכותה זה הכפלת כמעט של הסכום הקטרי. מסתבר שכרגע הקטרים מחויבים ל-17 מיליון למשפחות, במקום 10 מיליון בעבר. אגב, חמאס מעביר את הכסף באופן שווה, או שהם לוקחים את זה לכיס של עצמם? יש סוג של פיקוח, חלק מהרשימות הרי מפוקחות. יחד עם זאת, כבר בעבר הוכח שחלק גדול מהרשימות הם למעשה בני משפחותיהם של אנשי חמאס, או כל מיני מקורבים, מה גם שלא כל הכסף הולך למשפחות. עוד 10 מיליון דולר יחולקו למשפחות עניות נוספות, 7 מיליון לנפגעי קורונה, והנה עוד 10 מיליון לדלק, מה שאומר שהפעם החמאס עושה קופה קטרית גדולה מהרגיל. טוב, אנחנו חייבים להזדרז, אבל ממש ככה בוער לי לשאול אותך, את כל הכסף העצום הזה לא עדיף להשקיע בדברים שאחר כך יניבו פרנסה ולא לחלק אותם בשביל לחם, לייצר עבודות? צריך שניים לטנגו הזה. גם כשישראל עזבה את רצועת עזה, היו תוכניות גרנדיוזיות לרשות הפלסטינית, ריכז אותם מוחמד דחלן,
המציאות מראה אחרת. בוא נשאל את השאלה לגבי יהודה ושומרון. הרשות הפלסטינית עד היום, מיום שנוסדה, רק תרומות, שימי לב, 36 מיליארד דולר. אל מול השינוי ברמה האזרחית בשטח, הוא לא כזה גדול. מדהים. ככה שהמצב הוא די רחוק מלהיות אפילו אופטימי. באמת מדהים. ישמעאל עניה מגיע לביירות. מה הוא מנסה בעצם לעשות? נכון, מחר יום חמישי בערב, בשעה 7, יערך כנס המזכלים. אלו למעשה ראשי ארגוני הטרור, חמאס, ג'יהאד איסלאמי, לראשונה מזה 7 שנים עם נציגי אש"ף. חלק יהיו ברמאללה, חלק יהיו בביירות, באמצעות הוידאו קונפרנס. אבו מאזן כאן, ישמעאל הניה שם. הניה מגיע אתמול ללבנון, לאחר שהוא ממשיך את המסע האינסופי שלו, מאז שאתם זוכרים, הוא יצא להלווייתו של סולימני, ומחר הכנס יעסוק בביטול הסכמי אוסלו, כן או לא, גיבוש חזית אסטרטגית פלסטינית מול הנורמליזציה, זו למעשה האנטי-תזה לאוויר הפסגות שנשמנו באמירויות בימים האחרונים. הם בעצם רוצים להגיד אחד לשני, בואו נצופף שורות רגע ונחזיק אחד את השני, כי אם אנחנו נתחיל להתפרק... אבל האמת רחוקה, בעוד שחמאס, זה אומר לנו היום איש פתח, בעוד שחמאס בונה את האמירות שלה ברצועת עזה, בכסף קטרי, היא לא מספיק בחוצפתה, גם דורשת כעת רה-ארגון באש"ף. היום חמאס היא לא חלק מאש"ף, היא רוצה להיות שם. אני מזכיר לכם שאש"ף הוא הבעלים של הסכמי אוסלו. מעניין. טוב, אתה בטח תרחיב גם במהדורה, נכון? למעוניינים. תודה רבה לך, ברוך ידיד. לסיום, אם נדמה לכם שהשנה הזאת משונה, קבלו את זה, מזג אוויר חם מאוד הולך להיות כאן, עם רעמים וברקים שצפויים. אז איתנו בעניין הזה נחו מליק, חזאי ראשי של מטאוטק. שלום נחו. שלום רב. מה נסגר? מה זה הדבר הזה? כן, אנחנו בהחלט במזג אוויר לא רגיל, אמנם זה קיץ, סוף קיץ כבר, אבל אנחנו מתחילים לקבל כבר מאפיינים של עונת מעבר, מזג אוויר חם מאוד צפוי לנו, כלומר היום הייתה איזושהי התנחתה בחום, יחסית עוד היה חם, אבל יחסית הייתה ירידה לעומת אתמול, מחר תהיה עלייה חדשה, מחודשת ובעוצמה בטמפרטורות, וגל חום למעשה יתחיל לפקוד אותנו החל ממחר, ובהמשך סוף השבוע, וגם בתחילת השבוע הבא, עם טמפרטורות מאוד גבוהות, לחות מאוד גבוהה במישור החוף, עומס חום כבד, מזג אוויר קשה. במקביל גם, יכול להיות שמדי פעם יתפתחו להם עננים בגובה בינוני, שהם עלולים לגרום גם לטפטופים, אולי אפילו גם לסופות רעמים, ככה שזה בהחלט קצת מזג אוויר שיזכיר לנו מזג אוויר טרופי, כן. אבל הדבר העיקרי זה חום כבד, שממש צריך להיזהר ממנו, ובלי הרבה פעילויות בשעות היום בחוץ. מעניין, טוב, אם זה, אפשר להגיד שזה סוג של מזג אוויר שסוגר לנו שנה מאוד משונה בכל מיני תחומים, אולי השנה הבאה, עוד שבועיים, תיפתח עם משהו נורמלי שאנחנו מכירים. הטמפרטורות האלה הן חריגות במיוחד? כן, אנחנו עלולים לקבל סים, לשבור סים של טמפרטורות לחודש ספטמבר, אנחנו מצפים לטמפרטורות של אפילו עד 48 מעלות באזור הכנרת ובבקעת הירדן. לחודש ספטמבר זה יוצא דופן. כלומר, זה, בכלל, בכל הארץ יהיו טמפרטורות גבוהות, ובחלק מהאזורים אלה יהיו טמפרטורות גבוהות ממיוחד לחודש ספטמבר. נחו מליק, החזאי הראשי של מטאוטק, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, נחום. אנחנו סיימנו מיד אחרינו מבזק חדשות, ואחר כך האימות. שיהיה לכם ערב מצוין. להתראות.